פגישה, חצי פגישה, מבט אחד מהיר, קטעי ניבים סתומים, זה די. ושוב הציף הכל, ושוב הכל הסעיר, נשבע האושר והדבר. פגישה, חצי פגישה, מבט אחד מהיר, קטעי ניבים סתומים, זה די. ושוב הציף הכל, ושוב הכל הסעיר, משבר האושר והדווי. השכל שכחה, בניתי לי מגן, הנה היה כלא היה. ועל ברכי אחרם, על שפת אגם סועל, ואתה הצלע, חסרה לנו פה. בוא תשאיר איתנו. אוהבים אותך. חנן יובל! חכו נא עוד רגע, חכו נא בשקט, חכו בזהירות, המסע יורד. הלילה איננו רק חושך הלילה, לפעמים הוא שירים וניגון בהם. שירים של לפעמים, הלילה הוא שירים רבים, לפעמים כן ולפעמים. הלילה מנגן ומכה בתופים, לפעמים, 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 הוא עד כדי כך תמיד. חכו נא עוד הרב, יצמו העיניים, חכו עוד שנייה, זאת ולא יותר. הלילה כן, לפעמים הלילה הוא תפילות רבות, לפעמים, כן, לפעמים. הלילה מתפלל בעיניו עצומות, לפעמים, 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 הוא עד כדי כך תמיד. לא, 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 לא. La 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 la
איזה כיף. אני מזמין בבקשה להענקת הפרס. אני מתכבד להזמין לבמה את כבוד שרת המשפטים, הגברת איילת שקד, בבקשה. מספיק, אז עכשיו באמת זה בשבילי כבוד גדול מאוד להעניק לך את הפרס הזה. השירה שלך מלווה אותי כל חיי. בבקשה. תודה רבה. תודה רבה. אני אקצר מאוד, אני לא אגיד, אני בכלל חשבתי שאני לא שר היום כי אני מאוד צרוד, ולימור אמרה לי, זה הנכד שלי, נדב. איזה כיף. שער פה עכשיו איתי. אכלת אותה. אני רוצה להגיד כמה תודות קצרות. קודם כל תודה כמובן לאקום על כל פעולתה למען היוצרים, ותודה לוועדת הפרס למובן מאליו. תודה לכל המשוררים והפזמונאים על הזכות לתת ליצירתם כנפיים. בלי המילה לא הייתה המוזיקה. תודה לכל המבצעים שהאמינו במוזיקה שלי. המבצעים הינם שותפים מלאים בקידום היצירה. תודה לכל החברים המפרגנים שידעו לזהות חוסר ביטחון אצלי וידעו לעודד ולתמוך. תודה לכל הגופים ששלחו אותי כטרובדור לכל מיני פינות בארץ, לכל הפריפריות. שם קיבלה המוזיקה שלי תוקף לאלה שמדברים על פריפריה. אבל אני לא היחידי בעולם הזה. תודה לכל גופי השידור שיצרו במה למוזיקה הזאת לאורך עשרות שנים, במיוחד לרשות השידור ולרשת ג' הוותיקה, שהיו בין הבית שלנו למוזיקה הישראלית. נדמה לי שאם הייתי יוצא היום לדרך בשיטה החדשה, בזמן התאגיד, לא היינו נפגשים. תודה מיוחדת לחברי אהוד מנור, אשר החזיר אותי למסלול היצירה לאחר ש... זיהה הרהורי פרישה מצידי. ותודה אחרונה למשפחתי היקרה, שהינה חלק בלתי נפרד מהתהליך וקשיי היצירה, לאשתי, לילדיי ולנכדיי. תודה רבה. תודה לאל.